הגנה של ילדים של בנים של חולי טרשת, שההורים שלהם חולים בטרשת. אנחנו עושים פה, בסדנה הזאת, עבודות לתערוכה, פסלים, ציורים, פסיפס, גבס, שקשורה בטרשת. זה אפשר גם משהו שקשור לטרשת וגם משהו שלא, ובעבודות האלו, כאילו, ילדים מביאים הרגשות על מה שהם מרגישים במחלה. קודם ציירנו על בריסטול לבן עם גיר שחור, על בריסטול שחור עם גיר לבן, נושא של פחד. אמרו לנו לצייר פחדים, אז אני ציירתי פה כאילו את הפחד שלי לטבוע ולהיות במערבולת. זה חדר לבד, אטום, אין לאן לצאת, אין לאן ללכת, ופשוט איש קטן יושב בפינה, ערום, לבד. אין אף אחד שישמור עליו, אין אף אחד שיגן עליו, אין כלום. זה חשוב שהביאו את כל הילדים שחולים, שההורים שלהם חולי טרשת, כדי שהם ייצרו דברים שהם יביאו את הרגשות שלהם. כל מיני דברים כאלה, שכאילו הם יוציאו מה שיש להם לפנים. אני חושבת שזה חשוב שכל הילדים יוצרים פה, כי זה לא טוב לשמור דברים בבטן, וצריך לבטא ולשתף אנשים אחרים, כאילו, במה שהולך לך בראש. אז אני החלטתי לצייר ספינה ששוקעת, ואני והמשפחה שלי נמצאים שם. ואבא שלי נהג בספינה, והספינה טבעה. אני עשיתי ילד שמשקיף על העולם ורואה אנשים שחולים בטרשת. יש אחד עם מקל, שזה מצב יחסית מוקדם. יש אחד עם קביים, ויש אחד בכיסא גלגלים, שהוא מצב אחיד. ציירתי עץ שהוא כאילו מסמל חולי טרשת, שאנחנו נסות להדגיש כאילו את השורשים שהם בתוך האדמה. פיסלתי פה כאן עם איש כועס, שאיש כועס, ופה הוא אומר No MS. מה שמפחיד במחלה הזאת זה שאתה אף פעם לא יודע איך היא תיגמר, ומה שהכי מפחיד אותי זה השלב המתקדם. מתי יגיע השלב המתקדם של המחלה? זה השלב המתקדם? זה אחד מהשלבים המתקדמים. לא בדיוק עשיתי, אלא האיש שישב פה עשה, ורשמתי עליו וציירתי עליו אישה שיושבת בכיסא גלגלים, בגלל שאימא שלי חולה ויושבת בכיסא גלגלים, וילד שהוא לא קשור אליי, שהוא אומר I love you mom. ציירתי פה ספינה כאן, שהלכה לאיבוד בתוך, ונקלעה לתוך שהוא עולם מאוד מוזר, ים עם נקודות סגולות ושמש ירוקה ושמיים חומים. ציירתי כשני פרחים שמצייר מייצגים שני צדדים במציאות. זה כאילו חולה בטרשת ואלו אנשים שעוזרים לו, והם כאילו בים כזה, ולפעמים הדברים ברורים ו... הם בהירים לו, וזה בסדר, וזה כאילו, זו עלייה, ולפעמים יש ירידה, הדברים לא ברורים לו, וזה מבולבל. אני ציירתי את השינוי שעברתי
שהמחלה בעצם. ורציתי להראות בציור שאיך המשפחה שלנו נשארו מאוחדים. רציתי משהו יותר אופטימי מאשר הציור הראשון, וזה מסמל את היציבות של האנשים שחולים. הטורנדו זה כאילו המחלה וכל הדברים שבאים עם המחלה, וזה היציבות של האנשים, איך שהם מחזיקים מעמד עם כל מה שקורה להם. אבא שלי יבריא. אשם שלי לא יאכל את זה. לא יכול לבוא מחלה. אמא שלי תרגיש יותר טוב, ושגם כל האנשים שחולים בזה ירגישו יותר טוב. ימצאו את התרופה. שאמא שלי לא תדרדר יותר, שההורים של אנשים אחרים לא ידרדרו יותר. וזהו, כאילו... תקוות שלי... שכל החולים שיהיו בריאים, שפחות שיהיו מאושרים, אפילו אם לא יבריאו, שיהיו מאושרים, זה העיקר בעיניי.